נושא שיחתנו היום הוא הילד נמוך הקומה. אנחנו מראיינים את דוקטור פלוריס לוי, אנדוקרינולוגית, רופאת ילדים משערי צדק. פרופסור פרייר, בבקשה. דוקטור לוי, רציתי לשאול אותך איך את מגדירה קומה נמוכה, וחשבתי בהזדמנות זאת אולי תוכלי גם להתייחס לעקומות השונות שנמצאים בשימוש בארץ, ואלה עקומות את ממליצה עליהן. אוקיי, אז הגדרה המדעית של קומה נמוכה זה ילד שנמצא 2 סטיות תקן מממוצע. הגדרה הפשוטה זה בעצם ילד שנמצא מתחת לעקומות הגדילה. ולכן כל ילד שהוא לא גדל בתוך העקומות מוגדר כקומה נמוכה, והוא דורש כמובן בירור. אבל אנחנו יודעים שעל הגדילה גם משפיעים גורמים נוספים, למשל גורמים גנטיים, ולכן ילד שנמצא 2 עקומות מרחק מפוטנציאל המשפחתי שלו, דהיינו גובה ההורים, גם הוא מוגדר כקומה נמוכה, למרות שהוא נמצא בתוך העקומות. וגם ילד ששובר עקומות גדילה, הוא גם נחשב כילד שלא גדל כראוי, גם הוא דורש בירור ומעקב. לגבי עקומות הגדילה, כיום בישראל משתמשים בעקומות הגדילה של CDC האמריקאי, מרכז לבקרת מחלות באמריקה, יצר בשנת 2000. מינואר 2011 משרד הבריאות בעצם נתן הודעה לבתי חולים שייכנסו עקומות חדשות של ארגון בריאות העולמי, שהעקומות האלה הן עקומות כנראה יותר נכונות לשימוש, כי הם מבוססים על אוכלוסייה שהיא מגוונת, היא לא רק אוכלוסייה של ארצות הברית, והיא גם התייחסה לתינוקות שהם בריאים ויותר ניזונים מהנקה לעומת מפורמולות, וזה עקומות שהולכות להיות בשימוש בהדרגה מינואר 2011. עד אז אנחנו נמשיך להשתמש בעקומות של ה-CDC עד שלאט לאט המעבר יהיה חלק. תודה. עכשיו שאלה קצרה, עד איזה גיל את בודקת אורך בשכיבה ומאיזה גיל גובה בעמידה? עד גיל 2 אנחנו בודקים אורך בשכיבה. מגיל 2 עד 3 זה גיל גבולי, תלוי במידת שיתוף פעולה של הילד, אם הוא מוכן לעמוד ישר מעבר למשטח קשיח, ומגיל בין 2 ל-3 אנחנו בודקים אורך בעמידה, כשההבדל בין אורך בשכיבה לגובה בעמידה הוא בערך סנטימטר, ובעקומות החדשות של ארגון בריאות העולמי מתייחסים גם להבדל של צורת המדידה בשכיבה או בעמידה. כן. האם תוכלי להסביר לנו את ההבדל בין המונחים short stature ו-growth failure? short stature זה עניין נקודתי, זאת אומרת שאנחנו שמנו את הילד על נקודה, וראינו שהוא בעצם נמוך מתחת לעקומות ומגדירים אותו כ-short stature. growth failure זה בעצם תהליך, הגדילה היא תהליך, והתהליך הוא זה שילד גדל בקצב משלו על עקומה משלו. ומה זה growth failure? זה ילד שירד בעקומות שלו, שהוא שבר עקומות. נניח ילד היה על אחוזון 70 בגובה כל החיים שלו, וכתוצאה מגורם כלשהו, מחלה, גידול, תת-תזונה, ירד מאחוזון 70 לאחוזון 50. הוא נמצא בממוצע, זה מצוין. ילד הזה בעצם שבר 2 עקומות, וזה הגדרה של growth failure. ולכן חשוב להתייחס לגדילה כקונטיניום ולא כנקודה אחת short stature, מה שהיום קורה למשל במדידות של בתי ספר, בעצם מפנים את הילדים שנמצאים מתחת לעקומות, והילדים האלה ששברו עקומות ובעצם יש להם growth failure לא נכנסים לתוך הסקר הכל כך חשוב וכל כך טוב הזה, כי אין את ההמשכיות. כן, עכשיו נגיע לילד short stature מופנה אלייך להתייעצות. מה הן הנקודות החשובות באנמנזה? מה הן הנקודות החשובות בבדיקה קלינית? ומה הן הבדיקות שאת שולחת? באנמנזה כמובן אנחנו מתייחסים למצב הבריאות הכללי של הילד, אם הוא סובל ממחלות כרוניות, אם הוא לוקח תרופות על בסיס קבוע, למשל סטרואידים שכולם יודעים שפוגעים בגדילה. יש לנו סימנים ספציפיים למערכות, למשל מערכת העיכול, כאבי בטן, שלשולים, עצירות לסירוגין,
דברים שאופיינים למערכת האנדוקרינית, למשל תת פעילות של בלוטת התריס, תתאפיין בעייפות, חוסר כוח, נשירת שיער, עצירות, תחושת קור, ובעיות של הפרעה משהו בהיפופיזה שיכול בסופו של דבר גם לגרום לירידה בהפרשה של הורמון גדילה, כמו הפרעות בראייה, נוקטוריה, כאבי ראש. זה הסימנים הספציפיים למערכות השונות. בבדיקה אנחנו מסתכלים שהילד הוא לא סינדרומטי באופן כללי, הוא נראה בסדר ואין לו סימנים דיסמורפיים. אנחנו בודקים פרופורציות של הגוף, זה בעצם משהו שייחודי למרפאות האנדוקריניות, שאנחנו בודקים את היחס של חלק פלג גוף עליון לפלג גוף תחתון, מוטות ידיים, רואים שבעצם הילד הוא פרופורציונלי, בדיקה גופנית כוללנית כמובן, וסדות ראייה, לבדוק בכל זאת בדיקה כמדד שדות הראייה כמדד לאזור ההיפופיזה, לראות שאין שום בעיה באזור הזה. ואז אנחנו עושים, אם אנחנו חושבים שיש כאן קומה נמוכה שהיא חורגת מפוטנציאל המשפחתי, או שילד שבר עקומות גדילה, אז אנחנו מזמינים סקירה לקומה נמוכה, שהיא גם סקירה לבריאות הכללית של הילד, שזה ספירת דם, שקיעת דם, תפקודי כליה ותפקודי כבד. אנחנו בודקים תמיד נוגדנים לצליאק, הרבה מקרים של צליאק מתאפיינו בהתחלה רק כקומה נמוכה. אנחנו נבדוק מדדים עקיפים של פעולה של הורמון גדילה כמו IGF-1, IGF-BP3, בדיקת שתן יותר רלוונטית כמובן בילדים היותר קטנים, אבל לפי המצב. ואם בבדיקות האלה אנחנו נמצא איזושהי חריגה, אז בהמשך אנחנו נמשיך למבחני גירוי להפרשת הורמון גדילה, שזה מבחנים דינמיים. אנחנו נותנים ארגינין, קלונידין, גלוקגון, שמגרים הפרשה של הורמון גדילה, ובודקים את ההפרשה, וכך אם יש חוסר בהפרשת הורמון גדילה, אז אנחנו ממשיכים בהדמיה ובטיפול בהתאם. את הזכרת עכשיו בבדיקת הורמון גדילה, אני יודע שבספרות לפעמים מספיקות על האמינות של הבדיקה הזאת, מה דעתך? אוקיי, אז הורמון גדילה מופרש באופן פולסטילי, זאת אומרת שיש פולסים כל שעתיים בערך של הפרשה, ובין הפולסים האלה בעצם הפרשה מאוד נמוכה. אז אם אנחנו בודקים באופן נקודתי וזה יוצא נמוך, יכול להיות שזה נמוך באמת, ויכול להיות שזה בזמן שתפסנו את זה כשהוא בשפל ההפרשה שלו. לכן נוצרו שיטות שהן גם לא פיזיולוגיות לגמרי, לתת חומרים שמפרישים הורמון גדילה ולגרות את הפרשה של הורמון גדילה. יש גם על השיטות האלה ביקורות, כי הן לא פיזיולוגיות והן לא מחכות בוודאות את ההפרשה של הורמון גדילה, אבל הן יותר טובות מבדיקה אקראית של הגרוth הורמון, ושיטות האלה היום מקובלות. היום יש קריטריונים גם בארץ וגם במדינות אירופה וארצות הברית, איזה טסטים ומה הרפרנס של רמת ההפרשה של growth hormone לפי הטסטים האלה, ולפי זה קובעים את החסר הורמון גדילה. כמובן שצריך להגיד שהיום נושא הגדילה לא נגמר רק בהורמון גדילה, עם התקדמות המדע, אז יש לנו גם את IGF-1, טיפול ב-IGF-1 בילדים שיש להם הורמון גדילה, אבל בעצם הם עמידים לו מסיבה איזושהי סיבה, הגרוth הורמון לא עובד כמו שצריך, וילדים האלה לא גדלים למרות שיש להם מספיק הורמון גדילה, ובחלק מהם מתן IGF-1 יכול לשפר גם את הגדילה שלהם בסופו של דבר. תודה. יש שני מונחים שאנדוקרינולוגים משתמשים בהם, שחשבתי כדאי שתסבירו לנו בדיוק מה ההבדל ביניהם. אחד מהם הוא familial short stature, והשני constitutional delay of growth and development. אוקיי, אז בעצם שני המונחים שאמרת זה שתי הסיבות השכיחות ביותר לקומה נמוכה. familial short stature זה הורים נמוכים שילדם גם נמוך בהתאם למשפחה, וגדל על עקומה משלו על אחוזון 3, מתחת לאחוזון 3, אבל בקצב עקבי. היום עם התקדמות המדע, אם ילד הוא באופן משמעותי נמוך ולא מגיע לגובה שהוא 2
סטיות תקן מהממוצע, למרות ההורים הנמוכים שלו, יש מקום לברר את הילד הזה, כי היום יש מונחים אחרים, פיזיולוגיות אחרות שהתגלו בנושא של גדילה, ולכן למשל ילד כזה יכול להיות שסובל מ-growth hormone insensitivity, גם הורים שלו אולי סבלו מזה, אבל אז אי אפשר היה להבחן את זה, ויש מקום לטפל בו ולשפר קצת את הגדילה שלו, כמובן לא כל המקרים, אבל חלק מהמקרים. ו-constitutional delay of growth and puberty, זה בעצם הילדים שעושים את ההתבגרות שלהם בצורה מאוחרת, זה צורה של קומה נמוכה תקינה. ילדים האלה בעצם נמוכים עד תחילת גיל ההתבגרות שהוא מאוחר מכל בני גילם, הם הכי נמוכים בכיתה באיזשהו שלב, ואז מתחילים לגדול ועושים את הקפיצה של הגדילה שנה, שנתיים מאוחר יותר מילדים האחרים. צריך לדעת אבל שבדרך כלל הילדים האלה גדלים גם הם על עקומה שלהם, הם לא שוברים עקומות, בדרך כלל גיל העצמות שלהם מאחר בשנה עד שנתיים, ויש לרוב סיפור משפחתי אצל אם או אב של התבגרות מאוחרת, וזו צורה שכיחה ותקינה של קומה נמוכה. את הזכרת מקודם את ה-insulin-like growth factors, את יכולה קצת לפרט עד כמה זה יעזור לנו בהבחנה? אז כמו שאמרתי, growth hormone מופרש בצורה פולסטילית, לכן אין טעם לבדוק את הרמה שלו באופן נקודתי, אז יש ל-growth hormone זרועות מבצעות. זאת אומרת שאחרי שהוא מתחבר לרצפטור, הוא מייצר את ה-IGF-1, שזה insulin growth factor 1. ה-IGF-1 הוא זה שמשפיע בעצם על ה-growth plate וגורם לגדילה של העצם. רמה של IGF-1 יותר יציבה בדם, היא לא משתנה כמו רמת growth hormone, ואפשר לבדוק אותה כסרוגייט להפרשה של growth hormone. יש לזכור שהרמה של IGF-1 תלויה במחלה, במצב של מחלה היא יורדת, במצב של תת תזונה היא יורדת, לכן IGF-1 זה גם כבדהו וחשדהו, זה מדע טוב, אבל צריך להתייחס למצב הכללי של הילד. החלבון שנושא את ה-IGF-1 זה IGF-BP3, זה החלבון העיקרי, רמתו עוד יותר יציבה מ-IGF-1, והשוני הוא קצת יותר בין המצבים התקינים ומצבים הלא תקינים ברור, ולכן הוא גם כמדד עקיף למצב של הפרשה של הורמון הגדילה בגוף. תודה. לסיכום רציתי להגיד לנו מי הם הילדים הזכאים לטיפול בהורמון גדילה בארץ. יש בארץ ועדה ממלכתית שהיא זאת שמאשרת את הטיפול בהורמון גדילה, וועדה מדי פעם יושבת ודנה בהתוויות יחד עם גורמים במשרד הבריאות. כיום התוויות שנמצאות בסל זה ילדים שהוכחנו על פי 2 טסטים חסר בהפרשה של הורמון גדילה, או שהוא לבד או שהוא מתלווה בחסרים נוספים בהיפופיזה. ילדים עם תסמונת טרנר ותסמונת פראדר ווילי גם הם מאושרים לקבל הורמון גדילה. ילדים עם אי ספיקת כליות כרונית גם, וילדים שנולדו SGA קטן לגיל ההיריון ולא עשו catch-up growth החל מגיל 4 לפי הקריטריונים שנמצאים באתר הוועדה וגם במסמכים של משרד הבריאות זכאים לקבל הורמון גדילה. קבוצה נוספת שכרגע לא נמצאת בזכאות זה ילדים שאנחנו עושים את כל הבירור, לא חסר להם growth hormone, לא חסר להם IGF-1, ובכל זאת הם לא מממשים את הפוטנציאל שלהם. קבוצה של idiopathic short stature, כרגע קבוצה הזו לא נמצאת בסל התרופות, ומי שמעוניין בעצם הורים צריכים לשלם את עלות הטיפול שהיא עלות די גבוהה. ובארצות הברית הם כן זכאים? ה-FDA אישר את ה-idiopathic short stature כאינדיקציה לטיפול בקומה נמוכה. יש בארץ חלק מהקופות שעם ביטוחים משלימים נותנים הנחות משמעותיות לקטגוריה הזו. באיזו מידה רציתי לשאול, הטיפול בהורמון גדילה באמת מצליח לממש את הפוטנציאל במקרים שיש באמת חסר? אז במקרים שיש חסר מוחלט או חלקי של הפרשת הורמון גדילה, אם אנחנו מתחילים את הטיפול בזמן ולא מחכים עד גיל מאוחר,
ילדים האלה מממשים את פוטנציאל הגובה שלהם ומגיעים לפוטנציאל המשפחתי. בילדים כמו תסמונת טרנר למשל, שהם ילדים שאין להם חסר בהפרשת הורמון גדילה, אבל מסתבר שזה עוזר להם בטיפול, הם יכולים להרוויח הבנות האלה כ7 סנטימטר. ההבדל הוא בין 140 ל1.47 סנטימטר, הבדל די עצום. בילדים שהם לא חסר להם הורמון גדילה, אנחנו נותנים את זה מהתוויות של idiopathic short stature, וכמובן השפעות הן פחות בולטות, עדיין יש השפעה בחלק מהילדים, אבל קצת פחות ממה שאנחנו רואים בחסר הפרשת הורמון גדילה. רוצה שאלה אחרונה, באיזה מידע היום ניתן לזהות עוד בתקופת ההיריון שיש באמת נגיד בעיה של ילד נמוך קומה בצורה קיצונית, מה ניתן לעשות בעצם? אז לא במהלך ההיריון, כי דווקא במהלך ההיריון להורמון הגדילה לא השפעה ישירה על הגדילה. כמובן שילדים שיש להם הפרעות בשלד וכתוצאה מכך יש להם סוגים של גמדות, יתגלו בהיריון. אבל רוב הילדים שיש להם בעיות הורמונליות שיגרמו להם לקומה נמוכה יעשו זאת אחרי שנה או שנתיים הראשונות לחיים, שאז הם יוצאים מההשפעה של המצב התוך-רחמי ובעצם הסביבה מתחילה, גנטיקה וסביבה מתחילה להשפיע על הגדילה שלהם. אוקיי, בהחלט השכלנו. דוקטור פלוריס לוי, תודה רבה. פרופסור פיין, תודה רבה. מצוין, תודה רבה.